Happy, happy day, Light Warriors. Zohar Vayikra, verse 9. Arba sitrin de mashirian itganizu. Tikuna kadma dechad mishamara meinun dalet mashirian. Kolad ditatkanu resha listar yemina tzadikiel rav memana rav mashirian deihu techot shultana de michael. Veime havo mitatkenan kol inun mashirian techot yede. Verse 10. וחד ממנה התקם על ארבע תלת, ארבע לתתה, בגין דכל אינון משיריין אילאין, קד נחתין לתתה, משניין שמד אילהון בשמהן אחרונין, קד אינון אילאין לה משתנין, להלמין, והי ממנה אילאה צדיק אל, קאם עליהו לגו, עד חד נציץ על רשיהו, ואיהי א' זעירה, קד הי עת נציץ, כולהו נטלין להו אתר, דנציץ הי נציצו, Verse 11. לגו מנהו רזיאל רב ממנה, רב משיריין, דקיימה לגו תחות שולטנותה דמיכאל, ועימה כל אינון משיריין דתחות ידה, וחד ממנה קאם עליהו בתראה, דהתקרה רומיאל, וסחרין ליודבד ממנן, תלת תלת דלת זמנין, ורזיאל רב ממנה קיימה על כולהו, דלה ישתנה שמה. את חד, נציץ על רשיהו, דחולינון משיריין, ואיהי את רש, קד הי נציץ, נטלין כולהו להו סתרה דהו נציצו, הי את קיימה, על עונשה, די מגלה רזין וסימניך, רש וקלון. Verse 12. לגו מנהו יופיאל רב ממנה, רב משיריין, תחות שולטנותה דמיכאל, ועימי אבו מתעדכנן, כולינון משיריין דתחות ידה. ולה התגליין החה בחושבנה, בגין דלה השתלימו החה עד דעתו לבית עולמים, דתמן השתלימו כולהו, ואסגור משיריין בשלימו, ומה דאמרן החה, כל אינון משיריין דתחות ידה, דהתמסרו בהו שעתה לעלה עימה וחד ממנה קיימה עליהו, וחכמיאל שמה, ויודבט ממנן סחרין לה לכל העיוור תלת, תלת, כמה דאמרן, ויופיאל רב ממנה, קיימה על כולהו, דלה ישתנה שמה. I wish all of you have a beautiful day, and all the best.